שלום לכולם, היום אני מכינה עוף, תחתיות ארטישוק ואפונה בבישול, ולאחר מכן אני אצלה בתנור את העופות עם כל הערכות. מתחילים? אני מתחילה עם 3 כפות שמן. אני מחממת את השמן על להבה בינונית. מוסיפה טבעות בצל. ואני מתגנת את הבצל עד שהוא נעשה שקוף. מוסיפה תבלינים. כפית קדושה מלח. כפית קדושה כמון. חצי כפית קורקום. שתי כפיות פפריקה בשמן, או פפריקה מרוקאית, איך שקוראים לזה. אם אין לכם בבית, אפשר גם פפריקה מתוקה רגילה. ואני מערבבת. עוד דקה של טיגון הבצל עם התבלינים, ואני מוסיפה את העופות. חלפה דקה, ערבוב קצר של הבצל, ואני מוסיפה את חלקי העור. אור מופנה כלפי תחתית הסיר. בשלב הזה אני סוגרת את המכסה ומבשלת את העופות עם הבצל 10 דקות. חלפו 10 דקות. אני הופכת את חלקי העוף. שימו לב, העוף שינה את הצבע שלו. גם בצד הזה עוף קיבל צבע מהמם. אני הופכת את חלקי העוף ומבשלת אותם עם מכסה סגור 10 דקות נוספות. שוב אני מזכירה לכם, להבה בינונית, סוגרת מכסה 10 דקות נוספות. חלפו 10 דקות, אני מנמיכה להבה, אני מוציאה את חלקי העוף מהסיר. קודם כל אני אתן להם סיבוב ככה ברוטו שיקבלו עוד קצת צבע, כי לאחר מכן הם יבואו על הירקות. שוב סיבוב ברוטו ולהוציא את העופות מהסיר. אתם יכולים להשתמש בפחות חלקי עוף, כמה שיש לכם כמספר בני הבית. אבל אל תורידו מהאפונה והארטישוק, שתכף ייכנסו לסיר. אפשרתי מארז של אפונה מוקפט 800 גרם ו-400 גרם ארטישוק. כעת אני מכניסה את הירקות לסיר. אני מכניסה את האפונה לסיר, וכעת ייכנס הארטישוק. חתכתי את הארטישוק לחצי הטבעות, כעת אני אוסיף לסיר את כל חצי הטבעות. בשלב הזה אני מגבירה להבה, מערבבת, ואני מחזירה את חלקי העוף חזרה לסיר. את הרוטב שנותר לי בצלחת אני גם מחזירה לסיר. אני מוסיפה כוס מים רותחים. אני הופכת את חלקי העוף לתוך הסיר. סוגרת מכסה ומבשלת 40 דקות נוספות. חלפו 40 דקות, אני הופכת שוב את חלקי העוף ומכניסה את התבשיל להשחמה בתנור
למשך 20 דקות. זהו, שימו לב כמה פשוט לבשל טעים. חבל על הזמן. זהו, הסיר שלי נכנס לתנור. אני סיימתי, התבשיל שלי מוכן. אפונה, עוף, תחתיות ארטישוק, טיבול משגע. זהו, נשתמע במתכונים הבאים. תבשילים וחלומות, אתר אוכל אישי, ידידותי וטעים. מרגישים בבית.